בפרשת ואתחנן נאמר, ועודת לבניך או לבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. כותב הרמב"ן, זו מצוות עשה שנודיע לזרענו מדור לדור מה שהיה שם בראייה ובשמיע. כותב הרמב"ם בגרת לתימן, זכרו מעמד הר סיני שציוונו השם לזוכרו תמיד, וציוונו, כותב הרמב"ם, ללמד אותו לבנינו כדי שיגדלו על תלמודו. נדע מה היה במעמד הר סיני. להבדיל משאר הדתות, האסלאם מספר שמוחמד פגש את המלאך גבריאל, והמלאך הגיש לו את הקוראן הרב קלימי. מי נחר בפגישה? שתי עדים נאמנים, מוחמד וגבריאל, להבדיל אלפי הבדלות. בינתיים מלאך גבריאל מסרב למסור עדות, הוא אוחז בבית משפט כעד עוין, לא רוצה לשתף פעולה. מי מספר את הסיפורים האלה? מוחמד. או כן או לא, מה אתה רוצה? רבותיי, הג'יאד מספר שמוחמד חזר מהגילויים וסיפר לחג'יג'ה אשתו. איך קראו לאשתו? איך קראו לאשתו של מוחמד? חג'יג'ה. סיפר לה. היא הייתה מבוגרת ממנו ב-40 שנה. הייתה קצת לא הכי בסדר. היא אמרה לו, בטח, ספר לכולם. והאסלאם מספר לבד שזרקו את מוחמד מהעיר. לא אמר לה בית משוגעים בר, זרקו אותו מהעיר. טוב. רבותיי, הנצרות מספרת שימח שמו וזכרו ישו עמד על הר וקיבל גילויים. מישהו היה שם? יש עדים? אין לך שום דבר לו. זה עדות מהבעל דבר, זה בא במעשה, שטויות והבלים. כאן אומר הרמב״ם והרמב״ן. מיליוני אבות ואימהות מספרים לילדים שלהם מה שהם ראו בעיניים. אומרים הרמב״ם והרמב״ן, אין מצב שלא יעמדו חלק מתוך אותם מיליונים ויגידו, זה לא היה, זה לא היה. כל העולם שמה היה. ועם דור שלם, מצוין, מעביר לילדי מה שהם ראו בעיניים, וככה ילדים הנכדים והנכדים והנינים, זה ראיה לאמיתות העניין, כותב הרמב"ן, זה כתוב בתורה, והודעת לבניך או לבני בניך, אומר הרמב"ן, יש מצוות, עשה להנחיל את פרטי המעמד. אומרת הגמרא בעבודה זרה וגם בשבת, באלף סיוון באו למדבר סיני. אתם יודעים, באלף סיוון זה גם היה יום אחד בשבוע. הם חנו למזרחו של הר כאיש אחד, בלב אחד. ברוך אתה, אדוננו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. למוחת עולה משה רבינו בהשכמה להר. את הרמקול, לא? ככה טוב יותר? טוב. ומשה רבינו מצטווה, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. רבותיי, למי למסור קודם? לנשים. למה נשים לפני הגברים? למה? כותב רבותיי, כתוב במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לבנות ישראל אם רוצותם לקבל את התורה. קודם דיברו עם אנשים. למה? למה אנשים קודם? כותב רבינו בחי, מפני שהאישה סיבה וגורם לתורה. ויכולה להמשיך הנער מנעוריו ללמוד תורה, וגם כי יזקין לא תעשו ממנו אהבת התורה שהשרישה בו אמו. שומעים רבותיי? הדבר ראשון, האמא, עזרת נשים קודם. כתוב בספר חסידים, שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אומר הספר חסידים ריש סמד ג' אילו היה אחד מהם מוחה, לא ניתנה התורה. לכך אומרים בברכה ב-18, ברכינו אבינו כולנו כאחד באור פניך. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אילו היו חסרים מישראל אפילו אחד, לא הייתה שכינה נגלית ביניהם. כולם ביחד. ואז הוא מקבל את הציווי,
משה רבינו תגיד לעם, אגבל את העם וקידשתו. תקבע להם תחום סביב ההר. מה ההגבלה? אז כתוב ברש"י, לא לנגוע בהר. בהר לא לנגוע. כותב רבינו ברכה, להתרחק 2,000 אמה, 1,000 מטר מהר. לא רק לא לנגוע, להתרחק מהר. שימו לב, דבר מדהים. אגבל את הר וקידשתו, שימו לב, האותיות הר, אי ריש, מוקפות אותיות קודש. למה? אי, מה לפני האי? דלת. מה אחרי האי? וו, נכון? ריש, מה לפני הריש? קוף. מה אחרי הריש? שין. חברו ביחד, קודש. אגבל את הר, תקיף את הר, על ידי הקדושה, אתה מתרחק מהקדושה של הר. רבותיי, לא תאמינו, כתוב במחילתא שלומדים מכאן איסור, המחילתא של רבי שמעון בר יוחאי, לומדים מכאן, רבי שמואל, המחילתא של רבי ישמעאל, שלומדים מכאן איסור גם לא לנגוע בבית המקדש, לא לנגוע בהר שלו, יש איסור מהתורה. מקום ששורי השכינה לא נוגעים. ממילא לא רק הר סיני, גם בית המקדש ומשכן שלו. אה, יפה מאוד. טוב. מוריי ורבותיי, כולם אומרים ביחד, נעשה ונשמע. כותב האור החיים הקדוש דבר פלא. כי 60 ריבו אמרו ביחד, נעשה ונשמע. ולא קדם אחד לחברו, ולא נתאחר, ואף לא אחד שינה נוסח. כולם אותו מילאים. וכאן כותב האור החיים הקדוש בהתרגשות, וכאן אירו בני ישראל עוצם אחדותם ורצונם באלוקינו. איך אומרים? ננצח ביחד, רק ביחד. מסיים האור החיים הקדוש בהתרגשות, אשרי עולם שאומה זו בתוכו. 60 ריבו, אותם מילים. כיוון שאמרו נעשה ונשמע, ירדו 60 ריבו מלאכים וקשו לכל אחד שתי קטעים. רבותיי, שימו לב דבר מעניין, מאוד מעניין. שירדו המלאכים, כמה מלאכים ירדו? 60 ריבו מלאכים. אבל כמה קטרים היה לכל אחד? 2. אז כל מלאך שם, כמה מלאך, כמה קטרים הוא שם? 2. שלקחו את הקטרים בחזרה אחרי חטא העגל, כתוב במדרש שירדו 120,000. כלומר, כל מלאך לקח קטר אחד. מעניין. לשים, כל אחד שם שתי קטרים. לקחת בחזרה, כל אחד מלאך קטר אחד. זה טוב. אה? לשים זה טובה. לקחת זה רע. כן, נכון, אתה צודק. בנוסף לזה כתוב בפסוק ביחזקאל ט"ז, ועל בישך רקמה. אומר המדרש, מלאכי השרת הלבישו לכל אחד מלבוש מיוחד לכבוד מתן תורה. לזה פרח, לזה ג'ילביה, לזה קפטק, כל אחד מה שהוא צריך. כל אחד מלבוש מיוחד. ולפני זה כתוב בשחר לתורה, הלכו למקווה, לא סתם מקווה. ושמעתי, כותב השח מגורי הארי, שהלכו הנשמות לטבול בנהר דינור כדי לקבל את התורה בקדושה וטהרה. פלא ואפלא, הלכו למקווה, חחזו מהמקווה, מישהו בגדים מיוחדים. הנשמות, כן, נשמות, מעמד הר סיני. רבותיי, יש לי שאלה, בלילה שלפני מתן תורה, היו ערים כל הלילה, הלכו לישון? לא, בגלל זה אנחנו ערים. הלכו לישון, לכן אנחנו ערים, יפה מאוד. אתם יודעים, לספר לכם סיפור מתוק, רב ניסים קרליץ. הרב קרליץ חזר יום אחד מותש שם הביתה, נכנס לנוח, עובר כמה דקות, דופק אדם, הרב נמצא? לא יכול עכשיו. אומר האיש, כבר הרבנית, הרב קבע איתי זמן, להגיע עכשיו 2:30. אומרת הרבנית, אני מצטערת, הוא הלך עכשיו, הוא מכין שיעור, הוא לא יכול לדבר איתך עכשיו. טוב, סליחה, הרב מכין שיעור, לא רוצה להפריע. טוב, מתי הרב יכול? תבוא 20:00. טוב, הגיע 20:00. הוא הגיע 20:00, ורב ניסים קרליץ מתנצל. באת, דיברנו על זמן 2:30, הלכתי לישון, מה אני יכול, הייתי עייף, הלכתי לישון.
והרב שם לב שהיהודי מרגיש מובח כזה. אפס, לא מתחיל לגמגם. אבל הרב, מה קרה? הוא לא רצה, הרב לחץ אותו, אמר, אני אספר לך את האמת, הרב. הייתי כאן מ2:30, רבנית אמרה, שאתה מכין שיעור. ועכשיו הרב אומר לי, הלכתי לישון. הרב, לא נעים, אבל יש פה משהו, הלכת לישון, הוא מכין שיעור. חייך רב ניסים ואמר לו, מתוק מדבש, מבחינת הרבנית, שינה שנותנת כוח לאחר מכן להכין שיעור, אז השינה גם אתה מכין שיעור. רבותיי, אם אתה הולך לישון ב10 בלילה, לקום בבוקר בנץ, לקח לשיעור תורה, השינה זה חלק מהלימוד, פשוט מאוד. איך אומרים משהו יפה מאוד? הם שמור אותך שולזינגר, היה מוסר דף היום שעתיים וחצי, איזה אדם אחד, היה עבד קשה, בשיעור קבוע היה נרדם. יום אחד גמר את המחלה בן הקשי אומר, בסוף השיעור, היהודים התעורר אחרי 2:30 של שינה. אומר לו הרב שולצגן, תגיד לי יהודי יקר, ישנת עכשיו כל כך טוב עכשיו, 2:30, מה תעשה עכשיו בלילה? איך תוכל להירדם? מה תעשה? אבל אני אגיד לך מה אני אעשה, אני אחזור על השיעור פעם שנייה. נעשה חדרה על השיעור תוך כדי שינה. איך כתוב בתורה, והנה טוב מאוד, בבריאת העולם, על מה זה הולך טוב מאוד? אומר המדרש, הרי זה הולך על השינה. שואל היה לקוד שימויני, אז זה הגיד ששלופון, הוא כך טוב לישון, מה זה הנה טוב מאוד? אלא אומר המדרש, מתוך שהוא ישן קימה, הוא עומד ויגע הרבה. כמו שאמר הרב קרליס, הוא מכין את השיעור עכשיו. אם הוא יושן טוב ללמוד תורה אחר כך, הוא מכין את השיעור. איך אומרים משהו יפה מאוד? רבותיי, יש לי שאלה, אחד שעבר על גזל שינה, מה התקנה שלו? אחד שעבר על גזל שינה, מה התקנה שלו? שימסור שיעור ברבים, ואז יגרום לכולם לישון. זה התקנה שלו. גנבת לשינה ציבור שינה? תמסור שיעור, כולם ירדמו באור השם, שתבח שם עולת. איך אמר מי שאמר, מי שמוסר שיעור בשבת, עובר על אמירה לנוכרי. כולם נוכרים שם באור השם, חסד השם. אתם יודעים, אבא זיכרונו לברכה אמר פעם במליצה, היה צריך לעבור ניתוח, לקח מרדים מאוד יקר, אולי אדם בריא, לקח מרדים מאוד יקר. טוב, כמה אתה לוקח? אז הוא אמר לו, אז לפני 40 שנה, אמר לו, לוקח 5,000 דולר. 5,000 דולר? כן, אני מרדים מאוד גדול. אומר לו, אבא, תגיד לי, כמה אנשים אתה מרדים ביום? פלוס מינוס. אמר לו, 5 אנשים כל יום, תכפיל ב5 ימים, 25 אנשים אני מרדים כל שבוע. אמר לו, אבא, תגיד לי, אתה מרדים 25 אנשים ולוקח 5,000 דולר להרדמה, אני כל ליל שבת, מוסר דרשה בליל שבת ביצקוביץ', אני מגיע לשיעור 300 אנשים, 250 מהם נרדמים, שקל לא לוקח, לא, אז מה אתה רוצה? אתה לוקח 25 אנשים מרדים, אני 250, נאמר. אומר התם סופר מתוק מדבש, ישנתי אז ינוח לי. רבותיי, כמה לישון? ישנתי אז, יש לך 40 שעות, ינוח לי. כמה זה לי? למד י' 40. כמה זה אז? 8. יומיים מורכבים מ-48 שעות, 40 שעות אתה ער, ו-8 שעות... סליחה. טעיתי. ישנתי אז, אני יושן 8 שעות, ינוח לי. בשביל לנוח... צריך לישון 8 שעות. החתם סופר בעצמה יושן 4 שעות בלילה. אמרו לו, כבוד רב, אמרת ישנתי אז, איפה זה מתקיים? הוא אמר, אתה צודק, אני עושה לעצמי, ישנתי אז, ינוח לי. לי זה 40. ישנתי אז, אני יושן 8 שעות. מתוך 48 שעות, 40 שעות אני אהיה, ואז אני יושן 4 שעות ללילה. שאלו את החזון איש, אני כבר מגיע אליך, שאלו את החזון איש, אם הגאון ישן שעתיים, אז כמה ישנו אביה ורבה? כמה ישן רבי שמעון בר יוחאי?
אם הגאון ישן שעתיים, כמה ישן רבי שמעון בר יוחאי? דקה וחצי. אמר חזון איש מתוק מדבש, רבי שמעון בר יוחאי ישן 5 שעות, אם היה צריך. זאת אומרת, אל תמדוד את הגדלות של האדם על ידי השינה שלו, כל אחד לקוחות גוף שלו. זאת אדם גדול מאוד, אבל צריך יותר שינה, לא קשור בכלל. כן, הרב. אתם יודעים, עוד משהו קטן שקשור לשינה, משהו קטן, היום מצוי מאוד לומר שיש מוות הריסה. תדעו לכם שזה פשוט לא נכון. מאיפה אני יודע, אני לא רופא. יש לי זוהר הקדוש. כותב הזוהר על הפסוק, חדשים לבקרים רבה אמונתך. אומר הזוהר, לעולם אין מתים מתוך שרבותיי פרשת... פרשת נשא כותב הזוהר, דף קי"ט, כותב הזוהר, לעולם אין מתים מתוך שינה, למה? בידך אפקיד רוחי, בשינה אתה לוקח את הנשמה ונותן פיקדון לבורא עולם. אומר הזוהר, פיקדון אתה חייב להחזיר, גם אדם לא הגון, קיבלת פיקדון, תחזיר. כותב הזוהר, אז אם מגיע הזמן של אדם למות ב2:30 לפנות בוקר, מה עושה השם? הוא לא משאיר את הפיקדון אצלו, הוא מחזיר לאדם את הפיקדון, הוא מאיר אותו לכמה שניות, ולאחר מכן לוקח את הנשמה בחזרה. אז רבותיי, אין כזה מושג למות תוך כדי שינה. למה? אומר הזוהר, פיקדון, אתה חייב להחזיר. טוב. מוריי ורבותיי, ויהי ביום השבת ביות הבוקר. מי יראה את האנשים? מי יראה את האנשים? הלכו לישון. היה שעון מעורר? הרב קלים היה שעון מעורר? מה הלך לכל אוהל דפק? ככה זה הלך? אז איך הוא יראה את כולם? תקע בשופר? או, הרעמים? ככה אתה רוצה לקום עם בומבות בום? כן, ככה אתה רוצה לקום? לא נעים ככה לקום. אומר רבינו בחי, פתח להם השם את האוזניים ושמעו את הניגונים של מלאכי השרת. השורה שירה, ככה קמו לכבוד התורה. כה אחשוף נועם, כה ריבון עולם, שמעו את שירת המלאכים. וכל שופר חזק בסרט תופעת מלכינו, כותב רבינו בחי. רבותיי, מאיפה השופר? איך הגיע השופר לממד הר סיני? האיש של רבינו. אה? יפה, הרב, אפשר להגיד מה זה מה שאתה לא יודע. כותב הטור, אור החיים תי"ז, מעילו של יצחק. מספר הפרקי דרב לזר, רב לזר בן אורקינוס, פרק למד א'. שימו לב. מאיל של יצחק, מהגידים של איל, עשו נימין לכינור של דוד. לנו בכינור יש 7 כאלה חוטים, 7 נימים. דוד המלך, כמה נימים היה לו? נו, כמה נימים היה לו? למנצח על השמינית, 8 מיתרים היה לו. מאיפה הם נעשו? אומר המדרש, מי האיל של יצחק? רבותיי, מהאור של האיל. מה עשה אליהו הנביא? חגורה. מהקרן שמאל, שופר בהר סיני. ומה עשו עם הקרן ימין? מה עשו עם הקרן ימין? ויהיה ביובו, מה הוא יתקע בשופר? גדול! רבותיי, שימו לב לאיל, מה יותר גדול? הקרן ימין או הקרן שמאל? קרן ימין? לא. לא קרן ימין. ייתקע בשופר גדול, הקרן של ימין יותר גדול. אז מממד הר סיני קרן שמאל, ומת המשיח קרן ימין של האיל של יצחק, ככה אומר הפרקי דרב לזר. טוב. למה גדול? אה? למה גדול? האיל הזה, בין 2,000 שנה הוא היה. גדול.
בריאת העולם, יפה מאוד, יפה מאוד. אתם יודעים, הרב אברמסקי, הרב אברמסקי, הבולשת הרוסית, הניחה עליו את ידה. וקראו לו לבוא למרתפים של הקרבה הידוע לשמצה. השאלה הראשונה שהוא נשאל, האם כבוד הרב יודע על מה החקירה? אז הוא ענה באומץ לב נדיר. בגלל שאתם חושבים שאני חושב אחרת ממה שאתם חושבים שעליי לחשוב. עוד הפעם הרב, עוד הפעם. למה אתה הגעת לכאן? פשוט מאוד. בגלל שאתם חושבים שאני חושב אחרת מה שאתם חושבים שעליי לחשוב. אמרו לו, כבוד הרב, באת פה להתחכם איתנו, לטובתך האישית כדאי שתודה בכל מה שאנחנו מייחסים לך. אחרת, יש לנו אמצעי שכנוע לא הכי מדהים כל כך. הוא נעמד על הרגליים, חס כברמסק היה תקף במיוחד, אתה מאוד גדול לא היה. הוא קם והטריס, אני יודע שאתם מסוגלים לחתוך את הלשון שלי ולקצץ את הידיים שלי, אבל לעולם לא תוציאו מפי בחיים דבר שקר. לא תצליחו, תעשו מה שאתם רוצים איתי. בשלב מסוים נכנס אדם חסון, שהקול שלו היה אומר רב אברמסקי, את הקירות מביטון הוא הריד. והוא התחיל לשוג, שגות נוראיות, תודה מיד. הרב אברמסקי נשאר שלב, ככה מסופר בספר מלך ביופיו. החוקר העלים יצא מהכלים, אמר לו, תגיד, אתה לא נבעל? אנשים מתפרקים מהקול שלי, איך אתה נשאר כזה שלב? אינני נבעל מהקולות שלך, אני הורגלתי כבר לשמוע קולות יותר גבוהים. שואל לו האיש, מה היית שומע את מי שמעת? התכוונתי לקולות שהאוזניים שלי שמעו במעמד הר סיני, והקולות האלו משתיקים בקרבי קול אחר, לא קול, כל קולות אחרים. אומרת התורה הקדושה, וכל העם רואים את הקולות, רק שמעו ראו את הקולות. רבותיי, לא מספיק לשמוע, למה צריך לראות את הקולות? למה צריך לראות את הקולות? לא צריך לשמוע. לא ולא. זה לא דומה שמיעה לראייה. לא יהיה לך אלה מחרים. אמר רב שפירא, מאיר שפירא מלובלין, אמר תשובה מתוקה מדבש. פעם איזה מסכיל אחד אמר לו, כבוד הרב, למה צריך לראות? לא מספיק לשמוע? אמר לו פשוט מאוד, אני ואתה עמדנו בהר סיני ושמענו לא תגנוב, לא תרצח. אני שומע, אני גם רואה לא לגנוב, עם א', אתה, אם השמיע היית שומע, לא תגנוב, לא אותו תרצח, לא אותו תחמוד. אז לכן רואים את הקולות, ראית זה א', לא ו', אי מתוק מדבש. אבל באמת, כתוב ברבינו בחי, איך אפשר לראות קול? הם ראו את האש שיצא מהקול של השם. כך אומר רבינו בחי. קול השם חוצה ואבות אש. וקול שופר הולך וחזק לפתע הר מתנתק ונכפה עליהם כגיגית. אם מקבלים אתם מוטב ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. רבותיי, מה זה הכפייה הזאתי? מה זה הכפייה הזאתי? למה? אומר רבינו בחי, אדרבה, הוא מראה להם, אני אוהב אתכם, לא אתן לכם כמו השוויצרים לברוח ממני, כמו החמאסניקים לברוח, לא, אותם אני לא צריך, אתכם אני חייב, אני לא אתן לכם, לא אוותר עליכם. אדרבה, הכפייה, אני מחבב אתכם. אחרי שקיבלו עליהם, הר נהיה, כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, הר נהפך להיות צלול כמו זכוכית ונפרס עליהם כחופת קידושין לשונה שיטה מקובצת בכתובות דף זין. עמדו ישראל ברטט ובזיע ויחרד הר מאוד, כותב הרמב"ן, כקפיצת הגדיים וריקוד האלים. שמעתם? הרוקד? ארטנס, הרוקד! רבותיי, לא רק הר סיני קפץ, איזה עוד הר קפץ? מה עוד קפץ במעמד הר סיני? יפה מאוד. כשעמד הקדוש ברוך הוא ואמר אנוכי השם,
היו הערים מתרעשים והגבעות מתמוטטות, אומר המחילתא דרבי ישמעאל. ותבור מבית תהילים וכרמל, מאספמיה. ורבותיי, גם לעתיד, תשמעו דבר מעניין, כותב הילקוט בתהילים, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא לסיני והר תבור לירושלים, ועליהם יבנה בית המקדש. אי רבותיי, תשמעו דבר מדהים, מדהים. כתוב במחילתא, רבותיי, כל המתים מהבתי קברות בעולם נעמדו על רגליהם, אומר המחילתא, לא יאומן. ואז כל הגויים, מה קורה? עוד פעם הבול? אומרת רימה בזבחים קופטז, באו לבילה, מה קורה? אמר להם, תירגעו, הכל בסדר, מעמד הר סיני, עם ישראל מקבל את התורה. הם נתרפו מכל מום וניטל ממלאך המוות השליטה עליהם. רבותיי, אחד היה שלא יתרפא. מי אני ומה שמי? מי לא יתרפא במעמד הר סיני? יפה מאוד, יפה מאוד. איי, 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 כתוב במדרש ובזוהר ש... אז ברן כתוב שמשה רבינו, כתוב ברן, לא יתרפא. למה? ושאם הוא יתרפא, יגידו כולם, לא היה מתן תורה ולא נברא, פשוט הוא, הלשון מתוקה היה לו, משך את כולם. אז לכן היה בלמום, שאם תרפא אותו בחזרה, שוב פעם יגידו שהוא זה. כך אומר הרן מה שאתה אומר, יפה מאוד. אבל במדרש ובזוהר מפורש, שגם הוא יתרפא. אלא אם כן אומר, הוא יתרפא וחזר שוב פעם להיות בלמום. זה אני לא יודע. אתה טוב. אוי, כתוב במדרש, העולם דמם, ציפור לא ציצה, המלאכים פסקו מלומר שירה, המלאכים, החמה פסקה מלוכה. רבותיי, שמעתם, השמש נעמדה. איפה עוד השמש נעמדה, אתם יודעים? איפה? משה רבינו, איפה עוד? יהושע בן נון, יפה מאוד. איפה עוד? אצל מי? נקדימון, יפה מאוד. שלושה אנשים, איפה עוד? כתוב בירושלמי בקיליים, וגם מדרש קהלת, רבינו הקדוש נפטר בערב שבת. עכשיו כל עם ישראל בא ללוויה שלו. עכשיו לא היה רכבות, לא היה מטוסים, לא היה רכבים. חוזרים הביתה, נו, רוכבים על חמורים, איך לחזור הביתה? לא היה בית התפשיל, איפה יהיו כולם? אומר הירושלמי בקיליים פרק ט', עם ישראל חזרו כל אחד הביתה בקפיצת הדרך מהירה, ולקח להם זמן, וזה הגיע ב-2 בלילה, זה הגיע ב-3, זה הגיע ל-4, אבל השמש עומדת, עומדת. כל אחד הגיע הביתה, הכין גפילטה פיש, הכין סלמון, עוגת שמרים, והלכו למקווה. הלכו למקווה, והאחרונים שבמקווה גמרו להכין את הקיגל ואת החמין, ככה ב-4 לפנות בוקר, הלכו למקווה, הם יוצאים מהמקווה, שקע חמה, 4:20, 4:15. רצו למקווה, יצאו מהמקווה, ושקע חמה, הם קיבלו את השבת, עם ריקוד אחד עודי והשור השירה, ומיד זרחה להם השמש. היה להם אגמת נפש, חיללנו שבת, חיללנו שבת. יצתה בת קול, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא. שקע החמה מיד, דקה לפנות השחר, ואז, בסדר, לא חיללו שבת. הם יצאו מקווה, אמרו קבלת שבת, זרחה השמש. אז למה הם הצטערו? אז למה הם הצטערו? מה? מה, לא אכלו סעודת שבת? ככה הרב אומר. נכון. עד 4 בבוקר היו... אבל חיללו שבת, לא חיללו, הרוויחו. אבל למה נקפה ליבם אם השמש לא שקע? יישאר כל הזמן. ולפני שבת, באמת, נשפע כל אחד שעשה את הדברים שלו, וישאר בערב, יישאר בחמש בצהריים, למה עוד דקים כבר עושים נס? למה לא לעשות עד הסוף? למה לעשות את זה שיפסידו
רק הלילה מתקצר. שאלה יפה. רק הלילה מתקצר, 10 דקות ללילה. אה? כן. היה כל הזמן רק יום. אז האמת היא, זה לא פשוט בכלל. כתוב שהיה להם מגמת נפש עם חילולו שבת. אם השמש לא שקע, אז לא חילולו שבת. למה הם חשבו שחילולו? הגמרא אומרת שהכובש אולי בלוויה, הוא ראה ששמש הוא בישל, והוא קפץ מגג ומת. אם השמש לא שקע, לא מוכל לשבת. אז האחרונים רוצים להגיד שבעצם לכולם השמש כן שקע, רק להם לא שקע. ופה להם סתירה, ולכן הכובש. סיפור מורכב. אבל ככה אומר ירושלמי. ירושלמי אומר, השמש עמדה. ככה אומר ירושלמי בקיליים. טוב. באמר רב מוסגר, רבותיי, איזה נפטר בא לממד הר סיני? איזה נפטר קם לתחיית המתים מעמד הר סיני? כותב רבי יונתן אייבשיץ מהמדרש, וירא ישראל נאמר בקריאת ים סוף, וגם פרשת שבע, וייחן שם ישראל. מי זה ישראל הזה? מי זה הסוליק הזה? ישראל סבא. אומר המדרש, גם במעמד הר סיני, וגם ביציאת מצרים, יעקב אבינו בא ממערת המכפלה, בא לראות את המעמד הזה. פלא ופלא רבותיי, שנגיע לדבר המרכזי, באיזה שפה נאמרו 10 הדיברות? יידיש, אנגלית, אמריקאית, טורקית. איזה שפה? מה אתם אומרים? ערב, מה אתם אומרים שם? איזה שפה? יידיש? מוזוקסטה. ואין לך שפח סגיבן, יידיש, אנגליש, טרקיש. או בשון הקודש או בשבילים ספרות. רבותיי, מספר מילים על השון הקודש, דבר מדהים. דבר מדהים. כתוב בזוהר פרשת נוח, אף כאן אם אתה שומע משהו מדהים. בדור ההפלגה, הקדוש ברוך הוא בלל את שפתם. למה הוא אוהב את השפה שלהם? אומר הזוהר, כי כל זמן שהיו מסיחים בלשון הקודש, היה לשון מסייע בידם לעשות ניסים ונפלאות. למרות הרשעים האלה. פשוטי העם, חמאסטיקים הם היו. מדברים על לשון הקודש, אתה יכול לפעול בזה נפלאות. אומר הירושלמי בסנהדרין, שאם אדם מסית ומדיח חייו מיתה, רק אם הוא מסית בלשון הקודש. שומעים חידוש? לא ליפול מהכיסא. שומע את הנשמה, שמע. אם אתה מסית ומדיח באנגלית, לא חייב מיתה. שמעתם? למה? כותב הירושלמי משום שיש בלשון הזה כוח עצום לשכנע בני אדם. אז אם אני אשכנע אותו באנגלית, למה השתכנעת? זה בעיה שלך? אבל אם אני משכנע אותך בלשון הקודש, זה תופס אותך. כותב החתם סופר דבר מאוד מעניין, מה שמפורסם בשם חז"ל, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים ללב דווקא בלשון הקודש. שמעת? לא באנגלית, משהו אחר. עכשיו אתם תשמעו עכשיו רמב"ם, חידוש מאוד מאוד מעניין. למה המשפט למדו ביידיש? אה? למה למדו ביידיש? הבניין יהושע לעבוד דרך רבי נתן מביא רמב״ם. לא יודע איפה נמצא הרמב״ם הזה. כותב הרמב״ם, שאם לא ידברו עם תינוק שנולד שום דיבור במשך 7 שנים, כאשר יגדל, ידבר מאליו לשון הקודש. למה? זה תכונתו מבטן. שמעת? מדהים. אני אומר לכם דברים מופלאים, אני לא יודע מה הפשט. ילד שלא ישמע שום מילה 7 שנים, בגיל 7, תחיל לדבר לשון הקודש, רמב״ם. כתוב על ג'יימס מלך סקוטלנד, כתוב על ג'יימס מלך סקוטלנד, ליד אנגליה, מעל אנגליה יש את סקוטלנד. כן. היום זה חלק מבריטניה. היה שם כמה מלכים בשם ג'יימס. אחד המלכים שם, ג'יימס, הוא לקח 2 ילדים גויים, יתומים, תינוקות, וגידל אותם בלי להשמיע להם שום שפה, וכשהם הגיעו לגיל 7, מה אתה מדבר? אז רבותיי, תגידו לי, באיזה שפה נאמרו 10 הדיברות? אני שומע, כן, בואו מעניין. שומע, מעניין, פלא ואפלא. רבותיי, באיזה שפה דיברו?
כתוב בפסיקתא דרבתי, אמר רבי נחמיה, אנוכי לשון מצרי. אומרים בעלי התוספות, משום שכל עשרת הדיברות נאמרו במצרית. זה חידוש מאוד גדול, לא מבין מה הפשט, כך אומרים בעלי התוספות. אבל חשוב לציין, רש"י בסוטה למד ג' אומרים מפורש, וגם רבינו חננאל, ברור לו כמו שמש, שהדיברות נאמרו רק בלשון הקודש, לא במצרית. טוב. רבותיי, נגיע לשאלה המרתקת, איזה טמפרטורות היה במעמד הר סיני? גשם כמו היום? חם? מה אתם אומרים? זה היה... כמה מעלות חום היה שם? 52 מעלות חום? לא היה, כי זה היה משהו על טבעי. אני שואל הרב, איזה טמפרטורות היה? טמפרטורה נוחה. נוחה לאדם. איפה שבני ישראל למדו, היה טמפרטורה נוחה לאדם. איפה שהם לא למדו, זה לא מעניין. אז תשמעו רבותיי פסוק, אומר דוד המלך, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו, אף אבים נטפו מיה. שמעתם? דוד המלך. ארץ רעשה, זה הולך על שירת דבורה, שירת דבורה מעמד הר סיני. זה דוד המלך, בתהילים זה. לא תהילים, זה אומר זה... גם בתהילים, זאת אומרת. גם בתהילים, או. ארץ רעשה. אף שמיים נטפו, אף אבים נטפו מים, אומר התרגום, אף עננה, נגיד, מה היה? אומר דוד המלך בתהילים סמכת, גשם נדבות, תניף אלוקים, זה הולך על ממד הר סיני. אז מה כתוב, אומר דוד המלך, ירד גשם. אם היה מטריות, אני לא יודע, זה היה בשבת, נודה ביהודה, לא יודע מה יעשו במטריות, טוב. והאמת היא, כתוב מפורש במחילתא דרבי שמעון בר יוחאי, מגידה כתוב, ככה מפרשת השבוע, אומר המחילתא דרבי שמעון בר יוחאי, מגידה כתוב שביום מתן תורה היו עננים, ברקים וירידת גשמים שם. פלא ואפלא, מאוד מעניין. טוב, רבותיי, כמה זמן התעכבה השכינה בממד הר סיני? כמה זמן אחרי מעמד הר סיני? יום, השכינה מיד הסתלקה. כמה זמן השכינה הייתה כבר שמה? מה אתה אומר הרב? היה מעמד, מה אחר כך? ווס וייטר. כותב רבינו בחי, דוגמת חתן וקלה. מה כתוב בחתן וקלה? נקי יהיה לביתו שנה אחת. אז כמה הייתה כבר השכינה בהר סיני? שנה. שער באותיי תתפסו את הכיסא לא ליפול, קיבלתם מרגלית, מרגלית לכבוד שבת. אומר הפסוק, משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. אומרת הגמרא בערכין י' א', בקול על עסקי קול. מה זה עסקי קול? כותב רע של רב מלאכי מילה במילה, שהיה הבורא מצווה למשה לשורר. למה? משה בנו היה לוי. אומר רבנו גרשון, ובשעה שהיה משה משורר לפני השם, האלוקים יעננו בכל. פלא ואפלא. שמעתי לך מעמד הר סיני? משה בנו שר כוח סוף, אומר לו השם, אנוכי השם אלוקיך. משה בנו שר בר יוחאי, אומר לו השם, לא יהיה לך. הוא שר כל ריבון עולם, אומר לו השם, שמור את השבת. משה בנו שר השור השירה, אומר לו השם, לא תחמוד. שמעתם? מה נגיד? ניגן בפרק. אומר המחזור ויטרי תלמיד של רש"י, בכלי שיר היה מנגן משה. לא יודע איזה כלי שיר, אורגן, תופים, לא יודע מה. אבל כך אומר התלמיד של רש"י. יום טוב, אבל היה. יום טוב היה. שבת זה היה. עוד לא קיבלו את השבת עוד. הערה טובה, במערה קיבלו. טוב. אמת. יפה מאוד. רבותיי, לא רק משה רבינו ניגן. כותב הרוקח, כל העם רואים את הקולות, כל המלאכים שרו שם.
אחד מתלמידי הארי הקדוש, קראו לו רבי נפתלי הרץ. הוא כותב בספרו עמק המלך, רבותיי תשמעו, לא תאמינו. בהר סיני ניתן למשה רבינו 1,000 כינורות ו7,000 נבלים, והם נמסרו למלכנו דוד למסור לבן שלו שלמה בעבור שירת הלווים. שמעתם? מעמד הר סיני חוץ מהלוחות ירד גם נבלים וכינורות בשביל בית המקדש. כך אומר הגור ההרי, רבי נפתלי הרץ. הפאת השולחן התלמיד של הגאון מווילנה, הוא מביא שהגאון מווילנה היום אחד מאוד מאוד שיבח את חוכמת הנגינה, ואמר כמה וכמה ניגונים קיבל משה רבינו מסיני, והגאון אמר על עצמו שיודע את הניגונים. אתם יודעים שהתימנים, התימנים, מי פה תימני? התימני הרב קדימי, נכון? לא תימני, בטח אתה תימני, לא? אולי בגלגול הקודם היה. תראי, התימנים, יש להם, לזקנים של התימנים, יש 24 סוגי נעימות של לימוד. ניגון לתורה, ניגון לנביא, ניגון לגמרא, ניגון למדרש, ניגון למשנה, 24 סוגי נעימות. מביא אחידה מאחד מגדולי חכמי תימן, מסורת בידי, או, אשר כויח, כל החיים שלך יהיו מאושרים ושמחים. החיוך לא ימוש משפתיך, זקנה ושיבה. כותב אחידה בשם אחד מרבני תימן, מסורת בידינו, מאבותינו, איש מפי איש, שאותם 24 נעימות ניתנו למשה רבינו בהר סיני. שומעים? הפלא והפלא, דברים נפלאים ביותר. טוב, רבותי, עכשיו תשמעו דבר, יהיה לכם עונג שבת. משה רבינו מנגן, יפה מאוד. הדיברות שנאמרו למשה, איך הם נאמרו? ככה, מונוטוני, אנוכי השם אלוקיך, לא תגנוב, או זה גם נאמר עם שירה? גם נאמר עם ניגון. מה אתם אומרים? משה רבינו יזכה כל הוא מנגן. איך משה רבינו מדבר עם משה? עם ניגון השור השירה? קול. כותב הרוקח, כותב הרוקח. הדיברות נאמרו בניגון ובנעימות קול, וכל הנביאים במהלך הדורות התנבאו באותו ניגון של מעמד הר סיני. שמעתם? יחזקאל, מיכה, יונה הנביא, אותו ניגון של מעמד הר סיני מביא הרוקח, ככה הם מתנבאים. כמה ניגון שבעולם שר במעמד הר סיני. מעניין, עניין באותו עניין, תשמעו רבותיי, דבר מבעיל, מבעיל הרעיון, שימו לב. 101 פעמים בכל הש"ס כתוב, חיסורה מחסרה ואחי קטני. כלומר, חסר מילים, כביכול. לא שחסר מילים. לנו חסר בהבנה, זה פחות מובן. למה רבי לא דיבר יותר ברור? אנחנו קטני הבנה, למה לא דיבר יותר ברור? למה צריך להגיע לחיסור המחסר והכי קטני? שרבי עצמו יגיד את יוסיף את המילים. למה הגמרא צריכה להוסיף את המילים? מה אתם אומרים? לא תאמינו. מביא רב חיים קניאבסקי, אז רב חיים קניאבסקי סיפרו שבתפארת ישראל כתוב שיש 101 פעמים בכל הש"ס חיסור המחסר. הוא אמר במקום, טעות סופר. 104 פעמים, לא 101, במקום הוא אמר. אז האיש ששמע את זה, אמר לו, הרב, באמת ככה במקום הרב? ככה? אמר לו, רב חיים, למה לא? איזה מסכת אתה לומד? הוא אומר, מסכת נדרים. אמר לו, רב חיים במקום, מסכת נדרים, יש פה 7 פעמים חיסור המחסרה. נדרים? 7 פעמים חיסור המחסרה. ידיעות התורה, שסבך היוצר. מספרים ככה, מספרים סיפור מתוק בישיבת מיר. איפה זה? ירושלים, ישיבת מיר. ישיבה בן פורת יוסף, 3,000 תלמידים, אתה שומע רב קלימי. יום אחד, זה היה ככה ערב בחירות, בחורים למדו. בחורים ככה למדו, וחלק מהשתי בחורים דיברו ביניהם. טוב, הם נסקו במסכת חולין. מסכת חולין. סליחה, טעיתי. הם עסקו במסכת נדרים. עמדו ביישוב מסכת נדרים. ואותם שתי בחורים עסקו במסכת חולין. כלומר, דיברו דברים מטלים.
אין דיבור דברים בטלים, אבל שמדו מסכת נדרים. טוב, פתאום הם שמו לב שראש הישיבה עומד מאחוריהם, ומנוחם פרצוביץ'. ואומרים ככה, פוליטיקה באמצע לימוד, והנעים. אז אחד צריך להתנגן, הייתנו, הייתנו רבנן, תנו רבנן, תנו רבנן. אז מה אמר להם ראש הישיבה בשקט? אין בכל מסכת נדרים תנו רבנן אחד. אין תנו רבנן, אין, איפה תנו רבנן? טוב, בצהריים באו להגיד לחמים, רב חיים משמולביץ, איזה חתן יש לך? במקום יגיע להגיד ככה, בשטיפה. אמר לו, ככה חתני אמר, אז תעדכנו אותו שהצדק איתו, אבל יש פעם אחת בדף זיילה מודבט, אין תנו רבנן, יש דה תנו רבנן. דה תנו רבנן כלי, תנו רבנן אין, אבל דה תנו רבנן, אמרו השם מדיעת התורה. טוב, אבותיי, נחזור לשאלה, למה רבי הקדוש לא דיבר יותר ברור לכאורה? כותב התפארת ישראל, מאחר והיו שונים את המשניות דרך שיר, וכך הם זכו בעל פה את כל המשניות, אז רבי הקדוש בירר את מילותיו והפסקי המשפטים לפי הניגון. שומעים? המשניות בנויות לפי מנגינות. ולמלא מוסיפים או מקצרים, התבלבל הניגון והתרבע השכחה. שמעתם? ניגונים, ניגונים, זה בנה לפי ניגונים. איי, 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 רבותיי, רבותיי, הזמן קצר עצמות מהר. משהו מרגלית יפה מאוד, עוד מרגלית אחת יפה מאוד, שימו לב. כתוב בזוהר, כתוב בזוהר, שעם ישראל במעמד הר סיני התוודה לכל הסודות שיש בתורה. שימו לב, מעמד הר סיני אומרת הגמרא בשבת, שלושה מימרות. יש מימרה אחת, בכל דיבור, פרחה נשמתם. מימרה השנייה, בכל דיבור, חזרו לאחוריהם. מימרה השלישית, בכל דיבור, העולם התמלא בבשמים. איך זה יסתדר הכל ביחד? אומר המרשה. שלושה דרגות. הפחותים, מתו. פרחה נשמתם. הבינונים, הזדעזעו אפו אחורנית, אבל לא מתו. המעולים, בעלי הדרגה, המחאי, התמלו בסמים. איך אומרים בליל שבועות? במרם מלצה לבדיחו, תאמרים בליל שבועות, כולם מרים בליל, נכון? אף קלימי, מגיעים פה 250, בן פורת יוסף. קבוצה ראשונה, רק מתחיל ללמוד, פרחה נשמתם. מיד יושנים, שתבח שם עולד. קבוצה שנייה, מה הם עושים? חוזרים לחורם, שדם מנמנם, איך הוא נרדם, איפה הראש שלו? נשמעת אחורנית, חזרו לאחוריהם, יפה מאוד. הקבוצה השלישית, עושים שטייגים, מתמלא בסמים, המחאי. כותב רבי אברהם מנהר מהראשונים, עיקר הציבו להתענג ולשמח לבבו ושכלו, ללמוד עם ניגון. אספר לכם דבר מדהים, מדהים. אלא רב שטיימן סיפר, יהודי יקר מאוד, כשהוא היה תלמיד ישיבת רדין, הוא היה בגר בכפר סבא, קראו לו רבי אליהו, הוא, ככה הוא סיפר לרב שטיימן, כמה וכמה פעמים מזדמן לו, כמה וכמה פעמים מזדמן לו לנסוע עם החפץ חיים בדרכים, למכור את המשנה ברורה. סיפר אותו יהודי לרב שטיימן, היינו נוסעים בעגלות שעות ארוכות, ברוסיה, בכל פרשת דרכים היה צלב ענק, צלב ענק. הגויים היו עוצרים, יורדים וקוראים לפסל. מספר אותו רבי אליהו, נסעתי מהחפץ חיים כמה פעמים, בנסיעות ארוכות, היה מנמנם. הראש שלו נשמט ככה קדימה. וכל פעם, כל פעם, לפני שהגיעו לפרשת דרכים, החפץ חיים תוך כדי שינה, אתם שומעים? תוך כדי שינה, הוא היה מזדקף, מרים את הראש, בלי להתכוון. מרים את הראש, עגלה עברה את הפרשת דרכים, ושוב פעם ראש שלו נשמט ככה. ושאם זה היה נשמט ככה לפני הפסל, נקרא כאילו, כאילו, הוא משתחווה לפסל.
אז אותו צדיק וקדוש, תוך כדי שינה, ככה הוא מספר, ככה הוא מספר. הוא היה נשמט, הגיעו לפרשת דרכים, הרים את הראש. כך הוא יודע, רב טימן, ראית את זה כמה וכמה פעמים. לפני שהרבותיי נסיים עם עוד סיפור מאוד יפה, אז ממש מגלית אחת, כמה זמן ערך מעמד הר סיני? כתוב בפרקי דרב אליעזר ממאלף, בחצות היום זה התחיל מדויק, בשעה התשיעית חזרו לעולם, זאת אומרת, שלוש שעות. כל אותו אדום מקבלי התורה נתקדשו כמלאכים, לא שלטה בהם בחיים קינים, ולא רימה ותולע במותם. רבותיי, ועליהם אמר הכתוב, אומר המדרש, אשרי העם שככה לו, היו במעמד הר סיני. שאלנו בהתחלה, רבותיי, כמה ידיים קיבל משה רבנו את הלוחות? בכמה ידיים? נו, מה כתוב בפסוק? ושני לוחות אבנים, הוריד. מה כתוב הוריד? בידיו או בידו? בידו. זאת אומרת, את אותם שתי לוחות הוריד, ביד אחד. כתוב בזה, אבל שתי ידיים. איפה כתוב? לא יודע, לא יודע. ושני לוחות אבנים הוריד בידו, יד אחת. טוב, אבותיי, לסיים מסיפור מתוק מדבש. הדובנר מגיד, היה גאון גדול מאוד, והכל היה לי משלים מאוד מתוקים. יום אחד הוא הגיע באמצע הלילה איזה פונדק. אפשר להיכנס לנוח? כן, הרב בוודאי, תיכנס, מצויה. אמר להם, אני מהבוקר לא טעם, אפשר משהו קטן לאכול, חתיכת לחם, משהו רק לאכול להשביע שנוכל לישון. הרב מצטערים, אין פריג'ידר, אין מקרר, אין כלום, חכה מחר, אולי יהיה משהו, עכשיו אין, לך לישון היקר, לך לישון, טוב. היה קר מאוד בחוץ, הוא נכנס מתחת הפוך לרדם, נכנס לישון. אבל אתם מבינים, אם לא אכלת מהבוקר, מה הבטן? מה הבטן? מנגנת לך, אה? הבטן מקרקרת, הוא לא מצליח לרדם. הוא שכב על בשקט מתחת השמיכה. פתאום הוא שומע שמותחים משם השולחנות, ומוצאים את הסלמון, ומוצאים את הסלטים, השתבח שמולד. הבטן שלו מקרקרת שבעתיים מתחת הקרית, תחת השמיכה. לא. בבוקר, לפני אחרי התפילה, לפני שהוא הלך, אמרו לו כבוד הרב, אולי דבר תורה. אולי דבר תורה. אמר להם בשמחה, משה רבנו רבותיי בהר סיני, 40 יום. הוא אכל ושתה או לא אכל ושתה? לא. מה הוא עשה? לא אכל ולא שתה. למה אומר המדרש, דרך ארץ לאורח, שיתנהג כמו מנהג המארחים. המלאכים לא אוכלים, אז הוא גם לא אכל. טוב, שאל אותם המגיד מדובנה, תגידו לי, לאכול ולשתות הוא לא שתה ואכל, לישון הוא ישן? לישון הוא ישן, אתם 40 יום? לא כתוב במדרש. אנחנו לא יודעים, אמרו המארחים. אמר להם הרבי, אמר להם הדובנר מגיד, אני חושב שהוא לא ישן. למה? בגלל שאם הוא ישן, אז מה היה שהמלאכים לא אוכלים? אולי כשהוא הלך לישון, המלאכים חשבו שמשה בנו נרדם, ואז פתחו שולחנות כי יד המלך. אולי כשהוא הלך לישון, הם פתחו שולחנות, ואם כתוב שהוא לא אכל ולא ישן גם בלילה, שהוא לא אכל ולא ישן גם בלילה, סימן שגם בלילה הוא לא ישן, אה? יזכנו השם שנזכה לקבל את התורה מתוך נחת ושלווה. אמן ואמן.